לא הרגשתי טעם, לא מפסיק להתפלל. יש ימים של עלייה ופעמים שמשתולל. מרגיש מבואס מי פעם, שיעורים אני לא מסכם. ישיבה של מצמידים אבל אני רק מתעצל. ואין גישה והלב נקרע, והחברים שנים את האווירה, והאמת בצד צועקת מניעה, והמצפון עובד ולא נרגע. ואם לומר אמת כבר אין דיור בעת, ומהטוב שלי מחפש כאן רק לתת, כי אף אחד פה לא מושלם, אף אחד פה לא מושלם. שכל הבחורים יצאו מהסדר, הייתי תופס את הגמרא, בוכה עם עצמי, מנשק את הכריכה. תגיד לי כבר איך לומדים סוגיה, וכל פעם מוצא את עצמי שוב פעם בחדר, הראש עמוק בשמחה. עוד יום עבר זה לא השתנה, הלוואי ותמיד אהיה בשמחה. מתחיל להרגיש קצת טעם, עוד טיפה להשתפר. דרבונים של החברותה מפזרים את הערפל. ואין גישה והלב נקרע, והחברים שונים את האווירה, והאמת בצד צועקת מניעה, והמצפון עובד ולא נרגע. ואם לומר אמת כבר אין דיור בעת, ומהטוב שלי מחפש כאן רק לתת, כי אף אחד פה לא מושלם, אף אחד פה לא מושלם. שכל הבחורים יצאו מהסדר, הייתי תופס את הגמרא, בוכה עם עצמי, מנשק את הכריכה. תגיד לי כבר איך לומדים סוגיה, בכל פעם מוצא את עצמי שוב פעם בחדר, הראש עמוק בשמחה. עוד יום עבר זה לא השתנה, הלוואי ותמיד אהיה בשמחה. יש לי הרגשה שבקרוב אני אגשים את החלומות שכל הזמן גנבו לי אחרים. לחיות באמונה איתך עד 120, הנשמה שלי רוצה להתקרב ולהבין שכל הטעויות שלי יעזרו לי בחיים. ללמוד את התורה שלך למרות כל הקשיים, גם ככה עימותים אצלי זה בין היצרים, כי עדיין מנסה פה להשלים את הפערים.